שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם כל העניינים של היום עד השעה 9. עכשיו כבר אפשר לסמן ביומן, ב-1 באוגוסט, ככל הנראה, נוכל לטוס ליוון. כך הוכרז היום בפגישה של ראש הממשלה בנימין נתניהו, יחד עם ראש ממשלת יוון, שהגיע לכאן לביקור רשמי כאן בארץ, ונמצא איתנו עכשיו על קו הטלפון אריאל כהנא, הכתב המדיני של ישראל היום. שלום, ערב טוב. שלום, שלום ליטה לך ולצופים. כן, אז כאמור על הפרק החזרת הטיסות בין ישראל ליוון בהתאם לנתוני התחלואה, אבל גם ענייני החלת הריבונות ואולי האישור שמנסה ישראל לקבל מיוון. טוב, תראי, אני לא יודע אם אישור, אבל כי צריך להבין שבאיחוד האירופי גם מדינות ידידות כמו יוון או הונגריה או צ'כיה לא קל להן לבלוע, מה שנקרא, את המהלך הזה של, של הריבונות. זאת אומרת, הן לא מציגות גישה מאוד מאוד קשה וחריפה, כמו של גרמניה נגיד, או נורבגיה, או צריכה נורבגיה מחוץ לאיחוד, אבל כמו לוקסמבורג, בצורך הדיון, או אירלנד. אבל המדינות האלה, הידידות, הן גם לא כל כך זועמות עלינו כמו המדינות במערב. מה שעומד להיות, אם וכאשר מהלך הריבונות יושם, זה תגובת נגד של האיחוד האירופי, האנשה ברמה כזו או אחרת על ישראל, אני לא חושב שמישהו יודע מה בדיוק יקרה, וכל החלטה כזאת באיחוד האירופי היא תמיד קורית אחרי המון דינמיקה פנימית, אחרי המון ויכוחים פנימיים שם בין המדינות ובתוך הפקידות בבריסל, איזה צעד בדיוק לעשות. מה שבעצם נתניהו מבקש היום מראש הממשלה היווני, שאל תבקשים אני להגיד את שמו, תודה, שהמדינה שלו, שיוון, תגן עלינו, שתעזור לנו, שתסנגר, שתמתן, שתרגיע, כי תמיכה של יוון או של כל מדינה אחרת אירופית בצד הזה, אני לא חושב שיכולה להגיע. כן, כשאני חושבת, אריאל, שהקשרים האלה של יוון בישראל הם באיזשהו מקום גם שליחת מסר מצידה של יוון לטורקיה, יריבתה המרה של יוון. חד משמעית, חד משמעית. תראי, קודם כל צריך לומר שזה ביקור מדיני ראשון של ראש הממשלה היווני מחוץ לארצו. הטיול הראשון שלו, הנסיעה הראשונה שלו, כמו שהוא אמר היום, תשים לב שבכלל בעולם אין כמעט, כמובן בגלל הקורונה, אין כמעט נסיעות מדיניות. זה ראש הממשלה, זה מנהיג המדינה הראשון שמגיע לפה מאז תחילת משבר הקורונה וגם מאז שקמה הממשלה, ככה שבהחלט מדובר באירוע יוצא דופן, הייתי אומר, וזה באמת מראה שכן, למה הוא בא? כי כמו שאת אומרת, רוצים להראות לבריון השכונתי, שזה רג'יפ טאיפ ארדואן, אנחנו פה, אנחנו ביחד, ולמרות הקורונה אנחנו עדיין משלבים ידיים, טורקיה פולשת או לפחות שולחת ידיים ללוב, שולחת ידיים למים הטריטוריאליים של קפריסין, שהיא חלק מאותה ברית שלנו עם יוון, ובשבוע הבא נשיא קפריסין יבוא לפה, ולכן בהחלט, כמו שאמרת, יש פה שידור מסר לארדואן, שים לב, אנחנו פה למרות הקורונה. כן, אריאל כאן, הכתב המדיני של ישראל היום, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. אנחנו ממשיכים עם עדכוני הבריאות. מאתמול 258 נדבקים חדשים בנגיף הקורונה. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב ליטל. אנחנו עם העדכון שלך, נכון, לשעה הזו. כן, על פי נתוני משרד הבריאות, ממש מהשעה האחרונה, 258 חולים חדשים ב-24 שעות האחרונות. והבוקר פרופסור סיגל סדצקי בוועדת הקורונה בכנסת אומרת התפרצות חדשה, היא לא קוראת לזה גל שני, אבל היא אומרת שזה לא משנה איך קוראים לזה, התפרצות חדשה מואצת של הקורונה בישראל, ב-57 יישובים, זה הנתון שהיא נוקטת בו, בולטים במיוחד, וכבר דובר על זה רבות, יישובי חלק מהפזורה הבדואית בנגב, יפו, דרום תל אביב, אבל עוד עשרות יישובים נוספים, היא אומרת שהיה צפוי, במשרד הבריאות שתהיה התפרצות כזאת עם פתיחת המשק ובתי הספר, והיא חוששת שההתפרצות הזאת תגיע גם למבוגרים, ואז חלילה יהיו גם חולים קשים ויותר באמת, מכך. כן, כשאם הזכרת באמת רן חולים מבוגרים, אנחנו רואים היום 5 מקרים של הידבקות בקורונה במעון לניצולי שואה בפרדסיה. כן, אנחנו רואים במעון לניצולי שואה בפרדסיה, וב...
דיור מוגן או בית אבות שנחשב ברמה מאוד גבוהה שצמוד לבית החולים איכילוב בתל אביב, פלס ממש במרכז תל אביב, גם שם עובדים וחולים. היום בבוקר פרסום בידיעות אחרונות על רופאים, צוות במחלקות הפנימיות באיכילוב שחלו בקורונה, כך שהנתונים רק הולכים וגדלים, הולכים ומתרחבים, ובמשרד הבריאות מאוד מודאגים. וכמו שפורסם, מחר צפוי להתכנס קבינט הקורונה בראשותו של הממשלה נתניהו, לראות איזה צעדים חדשים ינקטו, איזה חדשים מתוכננים ייבלמו או יעוקבו בעקבות הנתונים האלה. כן, כשבאמת דיברנו בפתיחת המשדר על ה-1 באוגוסט כתאריך היעד של פתיחת השמיים או אפשור הטיסות בין יוון לישראל, אבל אפשר לומר שצריך לקחת את זה בסוג של אופטימיות זהירה. כן, צריך לקחת את זה בערבון מוגבל. יש סיכוי גדול שזה לא יקרה וזה יעוקב, בין היתר כי יוון עלולה לדרוש בהמשך שישראלים שמגיעים אליה יהיו בבידוד, ואז כל העניין יבוטל או יאבד את הדבר המרכזי בו. דבר שני צריך לזכור, ניטל, מדובר על יוון. שימי לב שלא מדובר על יעדים נוספים, לא רק על מדינות ירוקות, בכלל. ישראל עדיין יש אליה וממנה טיסות, אבל כל מי שחוזר ומגיע לישראל מחויב בבידוד. זרים לא נכנסים לכאן בכלל, למעט מקרים חריגים, והמצב בעניין הזה לא נראה שהולך להשתנות. כלומר שיאפשרו טיסות באוגוסט וגם עדיין תקנות הבידוד יוכלו על מי שיטוס? זה נראה כרגע ככה. נתניהו דיבר היום שמול יוון יחריגו את זה, ושם לא תהיה חובת בידוד, ואז יקבו ויצפו שהישראלים ייסו לשם, אבל זה תלוי איזה נתונים יהיו עד אוגוסט. שימי לב שאנחנו כל יום עולים במספר ההדבקות החדשות. כן, מה באמת תוכל רן לעדכן אותנו על הפסקת התקנות לשעת חירום, שכבר לא יחולקו כרגע דוחות על אי-עטיית מסכות? לפי כל המידע שבידי זה רק עניין זמני, אולי אפשר אפילו להגדיר את זה לפי הבדיקה שלי, תקלה, אפילו תקלה חמורה, מפני שהתקנות האלה מבחינת משרד הבריאות והממשלה חייבות להיות, להמשיך ולהיות, או חייבים לתקן אותם ולחוקק אותם מחדש, וזה צפוי לקרות היום או מחר, נראה מה ילד יום, אבל בלעדיהם לא תהיה שום אכיפה, ותהיה עוד יותר האצה חלילה בהדבקות הקורונה בישראל. כן, ואולי עניין אחרון איתך לפני סיום, המדינה חתמה על הסכם בדרך לקבלת חיסון לקורונה, מה תוכל לספר לנו על זה? כן, היא חתמה על זה עם חברת מודרנה האמריקאית, אבל זה עוד לא חיסון, ואין עוד יבוא של חיסונים לישראל, אין עוד חיסון בעולם לקורונה. בעצם ישראל קונה אופציות מכמה חברות לחיסון, שבמידה ויפתחו חיסון, כולנו מקווים במהרה בימינו, ישראל תהיה לה קדימות בתור, ממש בתור, של המדינות לרכישת החיסונים, וישראל קונה את האופציה הזו בהרבה מאוד כסף, אבל חיסונים עוד אין. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. תודה, ערב טוב. מנכ״ל מועצת יש"ע יגאל דילמוני וראש מועצת בנימין ישראל גנץ הציגו היום בסיור לעיתונאים קווים אדומים למתווה של תוכנית המאה. דילמוני דורש שישראל תספח כבר עכשיו 40% משטחי יהודה ושומרון כדי להשוות לשטח שבו מחזיקה הרשות הפלסטינית בשטחי A ו-B. יפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז מה הקווים האדומים שמציבים היום אותם מתנגדים לתוכנית? טוב, הקווים האדומים הם, אחד, הם אומרים לא להקמה של מדינה ערבית, אני לא אגיד פלסטינית, שתיים, לא למובלעות, ושלוש, לא להקפאות בנייה. המצב הוא, מבחינתם, לא נסבל. הם אומרים, אנחנו גם נחריף את המאבק במידה ונצטרך. בסיור עצמו הגענו לאתרת שאמורה להיות מובלעת, הראו את הדרך למי שלא הכיר, דרך כביש 60, כביש 475, עבור
יעבור בעצם לידי הרשות במצב של החלת הריבונות. שמסבירים לכם בעצם את כל הקושי שהולכים לחוות שם אותם תושבים. לא קושי, לא יהיה להם איך להיכנס. לא תהיה הגנה, הכביש הזה יהיה שייך בעצם לערבים. הם ייסעו בתוך כבישים של מדינת אויב. הם למעשה גם מראים אחר כך במהלך הסיור, מקריא דילמוני, משהו מאוד מעניין מהתוכנית עצמה. הוא אומר, במידה ובאמת יהיה לתושבים קשה לחיות שם, הם מוזמנים לעזוב מרצון, הם לא חייבים, יכולים לחיות ויכולים לא לחיות, כשמדברים גם על ההקפאות עצמם ליהודים בלבד. בסעיפים שמדברים על הערבים, לא מדברים בכלל על הקפאות, דרך אגב. שכשאיגל דימוני מדבר על סיפוח או החלת ריבונות על 40% מהשטח, הוא העביר את הדרישה הזו לראש הממשלה? כלומר, איפה אני יודעת שהם מעבירים, הם מעבירים כל הזמן דרישות. מבחינתם, שאלתי אותו היום, זה מסע ומסע או מסע ומתן? כי בעצם אתם לא מוכנים כבר לדבר, אתם יכולים לדבר, אתם לא מוכנים לוותר על שום דבר. הוא אומר לי, מבחינתי אנחנו ויתרנו כבר מספיק, דוגמת רצועת עזה. אנחנו חושבים שהגיע הזמן שגם הצד השני יתחיל לוותר. אנחנו לא יכולים להמשיך לוותר על חלקים מלב ליבה של הארץ. זו דעתו. כן, כשחבר הכנסת מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה למעשה, אומר היום שאם הפלסטינים יתנו את תוכנית החלת, אם האמריקאים, סליחה, יתנו את תוכנית החלת הריבונות בהקמת מדינה פלסטינית, לא בטוח שתוכל ריבונות. בואו נראה את הדברים שהוא אומר היום. דבר שכזה יקרה, אפשר לקבוע בצורה נחרצת שלא תהיה החלת ריבונות. זו הערכתי, אני לא רואה שום סיכוי שהכנסת והממשלה יסכימו לאשר הקמה של מדינה פלסטינית או להכיר בעיקרון הזה. ואם תהיה התנאיה כזאת מצד הממשל האמריקאי, ייתכן מאוד שפספסנו את ההזדמנות ההיסטורית שבאמת חיכינו לשנים ארוכות. כמובן שזה לא היה תלוי בנו, אלא בעיקר תלוי באמריקאים שקיבלו החלטה שכזו. אבל אני מקווה חלילה שדבר כזה שלא יהיה. כן, זאת כותרת של ממש מביא היום חבר הכנסת מיקי זוהר, ויש לומר, במערכת הפוליטית עדיין מחכים לחשיפת המפות. נכון. תראי, לפני יומיים באמת הייתה פגישה. היה קשה מאוד להוציא פרטים על הפגישה הזו. גם במהלך הבוקר הסתמסתי עם דובר כחול לבן, עם בכיר בליכוד. מסתבר שבפגישה ההיא באמת נכחו כולם, דיברו בעיקר על נושאים טכניים בריבונות, לא הוצגו ולא הוצע גם לגנץ ואשכנזי לראות את המפות. כן. אבל אתמול כן התקיימה פגישה. רוב הפגישה התעסקה בנושאים פוליטיים. לטענת בכיר בליכוד אומר לי בעצם היום, אנחנו בסוף הפגישה, נתניהו הציע לגנץ לראות את המפות והוא סירב. כחול לבן מהצד השני אומרים שלא הציעו לגנץ לראות את המפות, וראש הממשלה מהר לישיבות אחרות, וגם הנושא הזה, שהשיחה הייתה בתחומים הפוליטיים, כן. הליכוד אומר שכחול לבן דרשו לדבר על הנושא הפוליטי ומשכו את כל השיחה, וכחול לבן אומרת שלא הם משכו לנושא הזה, וכמובן אנחנו גם לא לגמרי ברור למה הנציג, השגריר האמריקני, צריך לנווט בין כחול לבן לליכוד, לנסות להגיע להסכמות, ואיך הם רוצים בדיוק להחיל ריבונות ב-1 ביולי, כשעוד לא כל הצדדים ראו את המפות. ב-1 ביולי זה לא יקרה, אבל מה שכן הבנתי היום מהבכיר בליכוד, נתניהו מתכוון להריץ את הסיפור הזה בכל הכוח וכן להחיל את הריבונות. הם נשמעים מאוד בטוחים בעצמם, עם גנץ, בלי גנץ, הם אומרים שיש עוד דרכים לעשות את ההסכם הזה, זה חשוב להמשיך לעקוב. יפעת אריאלי, תודה רבה לך על הדברים. תודה. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות ראשונה, מיד אחריה נהיה עם עורך הדין ססי גז, שמייצג את אחת הקטינות בפרשת הכדורגלנים והקטינות, וגם נהיה עם הדוח המדיג של שירות התעסוקה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ואנחנו עכשיו עם העדכונים הביטחוניים. לילה מתוח בדרום, בתגובה לירי הרקטה לעוטף אתמול, צה"ל תקף יעדי טרור של חמאס בדרום רצועת עזה. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה איתנו על קו הטלפון. כן, שלום ליטל. למעשה, במבחן הראשון של גנץ, רקטה הראשונה מאז חודש מרץ, למעשה שקט שורר באזור הזה. וברגע שהעזתים והארגונים הסוררים שם שומעים שיש דיבורים על הכנסת כספים, אותם 50 מיליון דולר מהקטרים, וברגע שבורים גם שאין שום התקדמות בשטח, כך שוב, לפי הערכות גורמי מודיעין, שיגור של רקטה בודדה אחת,
וצהל מנצל את העובדה הזאת כדי להשמיד עוד מנהרת טרור ברבול רצועת עזה, מנהרה שאומנם הייתה בתוך שטח הרצועה, לא חדרה לתוך שטח ישראל, אבל סיבה טובה לחסל אותה, להשמיד אותה. מאז לא ראינו יותר תגובה, לא של הפלסטינאים, לא של צהל. שקט מתוח קראו לזה בזמנו. הערב הזה החיים חזרו למסלולם שם, אבל המוכנות של צהל גבוהה כתמיד. כן, כשהערכה במערכת הביטחון, קובי, שאותו הירי הוא לא סימן להסלמה, אולי סוג של איתות לישראל להעברת אותם הכספים. כן, אבל בדרך כלל כאשר זה קורה, יש שם שני ארגונים גדולים, אחד הג'יהאד ואחד החמאס. החמאס למעשה רוצה בהזרה ורוצה כרגע בשקט, זה טוב לו, זה אינטרס שלו. הג'יהאד, רוב מבין, יש לו כאן זמן שבו הוא יכול לנצל את הפרצה הזאת. שוב, ארגון סטורר כזה ואחר, משהו באמת קטן, זאת הערכה לפי התמונה אתמול בערב. גם החמאס ממהר ועוצר ונוזף למעשה ואותם משגרים, לאותה רקטה בודדה, ברוך השם נחתה בשטח פתוח, לא גרמה לנזק ולפגעים, לכן גם התגובה של צהל לא הייתה הסלמה מי יודע מה, השמדה קטנה שמנהרה, למור לעזתים, אנחנו יודעים על כל מנהרה גדולה כקטנה שלכם, אנחנו נשמיד אותה, אתם לא תאפשרו יותר את ההמשך של הירי לעבר שטח ישראל. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. צעיר כבן 20 נורא היום למוות ביפו, וילד נפצע באורח אנוש מירי ברחוב רובינשטיין בעיר. כוחות משטרה רבים הגיעו לאזור ופרסו מחסומים. פיקוד מחוז תל אביב ערך במקום הערכת מצב. ההרוג מוכר למשטרה, והרקע הוא ככל הנראה פלילי. שלשום גבר בן כ-60 נפצע באורח קשה בניסיון חיסול בחנייה של בניין מגורים באשדוד. צוות מדה העניק לו טיפול רפואי ופינה אותו לבית החולים אסותא שבעיר. עכשיו אנחנו עם הדוח של שירות התעסוקה לחודש מאי שמתפרסם היום ומציג הערכות מדאיגות לפיהן השינויים בשוק העבודה עלולים להביא למצב קשה של תת תעסוקה כשהראשונים להיפגע יהיו מרוויחי השכר הנמוך. לפי הדוח, השינוי אחד במשק מוביל לירידה בכוח המיקוח של העובדים, לירידה צפויה בשכר ולהגדלת תת התעסוקה. בתוך כך, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מעדכנת היום על הרבעון הקשה ביותר שידע המשק מאז תחילת המדידות. ארז צדוק מגיש התוכנית הכלכלית כאן בערוץ, אתה עם הפרטים. כן, ליטל, ערב טוב. המשק התכווץ ברבעון הראשון ב-6.8%. הלמ"ס ציפה להתכווצות של 7.1%, ככה שצריך להגיד שלמרות שמספר דרמטי, זה לא הפתעה לרעה. החדשות הרעות הן שהקורונה השפיע ברבעון הראשון פחות וברבעון השני יותר, כלומר ברבעון השני אנחנו צפויים למספרים הרבה יותר קשים, מה שמהווה תזכורת שחייבים פה פעולה נחרצת ומהירה של הממשלה ליציאה מהמשבר הזה, הרבה יותר ממה שנעשה עד היום. נתון נוסף שפורסם זה האינפלציה, מדד המחירים לצרכן ירד ב-0.3% ובסך הכל ירידה של 1.6% בשנה האחרונה. מחירי הנהלה והלבשה למשל ירדו ב-10%, מחירי האנרגיה כמובן תרמו גם הם לירידה במדד, אבל מחירי הנדלן ממשיכים לעלות, מחירי הדירות ממשיכים לעלות, כאשר בשנה האחרונה, אם אנחנו עושים השוואה של מרץ-אפריל למרץ-אפריל שנה קודמת, מדובר בעלייה של 3.5%, ופה אנחנו חייבים לזכור שאנחנו עומדים כנראה בעזרת השם לפני גל עלייה גדול של יהודים למדינת ישראל, בגלל משבר הקורונה, בגלל המשבר הכלכלי שבא בעקבותיו, בגלל האנטישמיות שהולכת וגואה בעולם, כדי שהמחירים לא ימשיכו לעלות ואפילו בצורה דרמטית. אגב, צריך להגיד, יש כלכלנים שסוברים שהקורונה תביא לירידת מחירים, לירידת מחירי הדירות בשנה הקרובה, אבל הביקוש כתוצאה מהעלייה יכול להביא לעליית מחירים מאוד גבוהה. כדי שזה לא יקרה, הממשלה חייבת לשחרר קרקעות, לאפשר לקבלנים לבנות דירות והרבה, כדי לספק את הביקוש המבורך שצפוי להגיע אלינו. כן, ארז צדוק, תודה רבה לך על הדברים האלה. אתה כאמור תהיה כאן ביום חמישי בהרחבה עם שאר הנושאים בתוכנית הכלכלית שלך. עכשיו חינוך. בסקר שערך מכון המחקר של קוהלת, התברר כי מחצית מההורים חושבים שהאפקטיביות של הלמידה המקוונת נמוכה, וקרוב ל-60% סבורים שהמורים צריכים להחזיר יותר ימים.
נמצא איתנו אברום תומר, חוקר חינוך בפורום קהלת, שלום. שלום. אני מניחה שאתם עושים את המחקר הזה על רקע המאבק הבלתי נגמר של הסתדרות המורים מול ארגון המורים, מול משרד החינוך, על כמה ימים לתת, באיזה קונסטלציה התלמידים ימשיכו ללמוד. נכון, אם נחזור קצת לאחור, אז אנחנו זוכרים שכבר לפני פסח, יפה בן דוד הגיעה להסכם עם אגף השכר במשרד האוצר, שמחזירים 9 ימים בחופש הגדול, הייתה הפסקה בסוף מרץ של כמה ימים שבהם כל המערכת לא פעלה, ואחר כך הגיעו לאיזשהו הסכם לגבי הימים של הלמידה מרחוק, כמה הם יחשבו, מתוך הבנה שזה לא שווה ערך לימים רגילים. כן. אז ברור שמורים עובדים מאוד קשה גם בלמידה מרחוק וצריכים להתרגל לשינוי. כשאגב, לאורך כל התקופה הזו שמענו את הביקורת של ההורים שאומרת, הילד שלי בכיתה א' לא יכול להתרכז, לא יכול לשבת, כלומר, הייתה ביקורת לאורך כל הדרך. נכון, וכל הסקרים שנעשו בתקופה האחרונה רואים שככל שהילדים גדולים יותר, ככה הלמידה מרחוק איכשהו מתאפשרת, וככל שהם צעירים יותר, בטח בגילי גנים, א' עד ג', הלמידה מרחוק היא מאוד בעייתית, קשה מאוד להושיב ילדים מול מחשבים, והסקר הזה בעצם הראה שגם למעשה השעות, מספר השעות בשבוע שתלמידים למדו בממוצע הוא עד 5 שעות, שזה מעט, הרבה פחות ממה שהיינו חושבים שצריך, ילד צריך ללמוד. כן. והמסקנה היא שיש לנו פה מערכת שבפער גדול של לימודים, בעיקר בשכבות החלשות אגב, וזה צריך להשלים את זה, אז לכן אנחנו תומכים בשר החינוך, שרוצה להאריך את הלימודים. אנחנו חשבנו שצריך להאריך אותם יותר מזה, אבל לפחות את התשעה ימים האלה, המערכת צריכה להחזיר לדעתנו. שזו נקודה מעניינת, כי גם 60% מהמורים, לפי הסקר שלכם, חושבים שצריך להחזיר עוד ימים בחופש הגדול. הסקר שלנו עוסק יותר בהורים. אנחנו מכירים הרבה מורים גם כן מהקבוצות שאנחנו בתקשורת איתם, ואנחנו רואים שגם מורים מבינים את הצורך הזה. מה שאנחנו שומעים יותר ברשתות ובתקשורת, זה בעיקר באמת את הקבוצות שיותר מתנגדות. מן הסתם ארגוני המורים עצמם מתנגדים נחרצות, אבל בקרב המורים, שזו אוכלוסייה ענקית, אנחנו רואים גם הרבה הבנה לצורך הזה. וגם אם השאלה גם היא אם יקבלו שכר על אותם ימים בקיץ או לא, שזה יתכזז עם הימים שהם החסירו למעשה בתקופת הקורונה, זאת עוד סוגיה שנידונה. נכון, זו נקודה חשובה, כי מדברים על זה הרבה, על למה המורים צריכים להתנדב, אבל אין פה שום התנדבות. חשוב להבהיר שהמורים מקבלים כל חודש את המשכורת שהם צריכים לקבל. כמובן גם בחופש הגדול הם מקבלים את המשכורת שלהם כרגיל. והשאלה היא בסוף, מה עושים עם ימי החופש? ומה שאנחנו מנסים לעשות בתקופת הקורונה, כאילוץ, זה להתאים את ימי הלמידה ואת ימי החופש לצרכים. כלומר, אפשר להעתיק חלק מימי החופש לתקופת הקורונה, או לפחות שזה יהיה חצי, יחשב כחצי ימי, כל יום לימודים יחשב כחצי, ויהיו ימי לימודים על חשבון החופשה. זה רק תזוזה של ימי חופש על חשבון ימי לימודים, כך שאין פה דרישה מהמורים להתנדב, אבל כן להתאים את עצמם לצרכים בעקבות הקורונה. כן, אז ימים יגידו מי ינצח במאבק הזה בין ההסתדרות למשרד החינוך. אברום תומר, פורום קהלת, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נקפוץ לאיטליה, לבדוק איך היא נראית היום עם החזרה המדודה לשגרה, וגם לדבר על אתרי המורשת ביהודה ושומרון לאור תוכנית המאה של טראמפ, וכמה מהם יעברו או נמצאים בסיכון לעבור לרשות הפלסטינית. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ברקע תוכנית החלת הריבונות. נמצאת גם סוגיית אתרי המורשת שנמצאים היום בשטחי C ויעברו ככל הנראה לשליטה פלסטינית. הסוגיה הזו טרם נפתרה. הצוותים הישראלים-אמריקנים עדיין דנים באתרי מורשת רבים, כשביהודה ושומרון נמצאים 6,000 אתרים כאלה. נמצא איתנו איתן מלט, מנהל הפעילות של ארגון שומרים על הנצח. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז אתם סרקתם חלק מאותם אתרים היסטוריים, אני חושבת מאות אתרים שסרקתם, ומה גיליתם? אנחנו בשנה האחרונה התחלנו פעילות מאוד מעמיקה ורוחבית על כל אזור יהודה ושומרון, במטרה להבין את אפקט הפגיעה באתרי מורשת ביהודה ושומרון. אז יש לנו באמת סדר גודל של 6,000 עד 10,000 אתרים ביהודה ושומרון, לצערנו הרב, 95% מאתרי המורשת ביהודה ושומרון נמצאים תחת שוד והרס. וואו. בעוד שבמדינת ישראל הקטנה או הגדולה, איך מסתכלים על זה, כמות השוד וההרס ירדה ל-5%, 5%.
אנחנו עומדים על 95% בתוך תחומי יהודה ושומרון של שוד והרס. כן, כשגם רשות העתיקות, צריך לומר, מנסות במאמצים הדלים שהם יכולים להציל חלק מהאתרים האלה, או לנסות להיאבק לפחות באותו שוד עתיקות, אבל ימים יגידו כמה זמן הדבר הזה יחזיק. זה נכון, הבעיה היא שלרשות העתיקות אין סמכות לפעול ביהודה ושומרון, זאת אומרת, כל הפעולה של רשות העתיקות על היחידה למניעת שוד עתיקות וכל הגופים והתקציב שיש להם. אז מי באמת בודק את הדברים האלה ביהודה ושומרון? ביהודה ושומרון מי שאמון ואחראי על זה זה קמ"ט ארכיאולוגיה. אנשים מעולים, רתומים, מסורים מאוד, אבל נמצאים כרגע לצערנו הרב בתחתית שרשרת המזון במינהל האזרחי, והתקציב מאוד דל וכוח האדם מאוד דל. כששמענו היום, אגב, את השר רפי פרץ מסייר באותם אתרים, והוא מצהיר שם, לא ניתן שיפגעו לנו באתרי המורשת, עד כמה הצהרות האלו יתורגמו לכדי מציאות? הלוואי ובאמת נגיע למצב שיהיה פחות שוד והרס עתיקות, אבל אנחנו רואים אתרים שלמים, מבצרי החשמונאים, אתרים בסדר גודל של מצדה או אתרים בסדר גודל כזה בעצם, שנשדדים ונהרסים על ידי טרקטורים, על ידי חפירות שוד, על ידי בנייה בלתי חוקית, טרסות, כל הדברים האלה עלו לנו בסקר האחרון שעשינו בעצם, ועם הנתונים האלה אנחנו מבינים שאנחנו במצב מאוד מאוד בעייתי. אחרי זה הגיעה התוכנית... החלת הריבונות. החלת הריבונות, שבעצם בתוכנית הזאת אנחנו פותחים את המפות שמקבלים, שפורסמו בצורה כזו או אחרת, בשטחי יהודה ושומרון. ומגלים שמה? שמאות אלפי אתרים היסטוריים יעברו לידי הרשות הפלסטינית? אנחנו מגלים שמאות אתרים יעברו לרשות הפלסטינית, ולא מדובר באתרים בור או גת קטנה, אלא באתרים בסדר גודל של סבסטיה, שזאת העיר השנייה בחשיבותה לעם היהודי אחרי עיר דוד. שזה אגב צריך לומר אזור שכבר נהרס, כלומר כבר הושחת, כבר את האזור הזה השחיתו. יש שם שוד והרס, והרשות הפלסטינית כבר הצהירה שהיא הופכת את המקום הזה לאתר פלסטיני קולט קהל, וזה שטח C. אנחנו מדברים על שטח C באחריות מדינת ישראל, שבעצם הופך כרגע לאתר שיהיה ברשות הפלסטינית. שצריך לומר, כבר בהסכמי אוסלו ניסו להגיע לסוג של הבנות על אתרי המורשת, עוד אז לא הצליחו להגיע להבנות, ועכשיו נראה ששוב הדברים לא יגיעו לכדי פתרון. היו הסכמים מסוימים והוכנס סעיף ארכיאולוגיה בהסכמי אוסלו, נכון. לצערנו הרב זה לא עבד. גם אנחנו אשמים וגם הם אשמים באותה מידה, לא יודע מי יותר אפילו, כי האתרים בשטחי C שתחת אחריות ישראל נהרסים ונשדדים, כמו האתרים שבשטחי A ו-B שתחת הרשות הפלסטינית שגם הם נשדדים. אז איזה מענה אתם מקבלים עכשיו מהממשלה? מינו שרה לענייני התיישבות, משרד חדש, יש לכם איזשהו מענה מהממשלה לטפל בשוד העתיקות הזה, ושלא לדבר על מה יקרה אחר כך בתוכנית חלת הריבונות, ומה יקרה עם כל השטחים ההיסטוריים האלה, ומי יהיה אחראי עליהם? אז תראי, באמת אנחנו מציפים את הבעיה הזאת ברמה תודעתית, תקשורתית. היה את האמירה המדהימה של יגאל אלון, שעם שאין לו עבר... עתידו לוט בערפל. ההווה שלו דל ועתידו לוט בערפל. זה לא סתם סיסמה, זה משהו שאנחנו חיים אותו ביום-יום, ואם לא נדאג לעבר שלנו, לא יהיה לנו זכות... קיום ואחיזה בארץ הזאת, כי הכל באמת נובע מההיסטוריה והמורשת. חד משמעית, השאלה אם הממשלה גם מבינה את הדברים האלו שאתם חווים יום-יום בשטח. לצערנו הרב, כרגע לא. אנחנו מציפים את הדברים ואת הסקר הזה שעשינו ואת הנתונים שיש לנו ואת התוכנית הזאת, אנחנו מציפים בכל הערוצים. לצורך העניין הייתי בסיור עם נוצרים אוונגליסטים, שהגיעו ליהודה ושומרון ורצו לראות העתיקות את ההיסטוריה של התנכיים. זה לא יאומן עד כמה הם מתחברים לזה וכמה אנחנו שכחנו קצת המורשת שלנו. השאיפה היא באמת, אנחנו בנינו תוכנית שלמה, תוכנית לאומית, שבנויה בצורה מסודרת להעביר אותה לממשלה, שיהיה אפשר לתקצב ולהציל את האתרים האלה, גם אותם אתרים שנמצאים כרגע באחיזה בשליטה ישראלית בשטחי C, וגם אתרים שנמצאים בשטחי A ו-B, שגם שם נהרסים ונשדדים לנו, וגם שם צריך לראות איך מייצרים שינוי. כל כך מכעיס, ואנחנו ננסה להמשיך ולעקוב אחרי העניין הכל כך חשוב הזה. איתן מלט, תודה רבה לך שהגעת אלינו, תודה. ערב טוב, תודה רבה.
היום הלכה לעולמה הסופרת תמר ברנשטיין לזר, בת 93 במותה, מי שחיברה את סדרת הספרים המיתולוגית קופיקו, שכבר הפכה למיתוס על זמני בתרבות הישראלית. ברנשטיין לזר גם כתבה את הרפתקאות צ'יפופו, ספייסי ועוד עשרות ספרים נוספים. סך הכל כתבה יותר מ-300 ספרים, ספריה הומחזו להצגות, לסדרת טלוויזיה מצליחה, וחלקם אף תורגמו לאנגלית. כמעט ואין סקטור במשק שלא חווה פגיעה כלכלית בימי הקורונה. המגזר השלישי שאמון על החזקת השכבות החלשות בחברה עם הראש מעל המים, הוא בין אלו שנפגעו בצורה הקשה ביותר ועומד כעת בפני קריסה. ליאור פינקל פרל, מנכ"לית ארגון הגג של עמותות המגזר השלישי, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז לפי סקר עמותות שאתם עורכים, 55% מהעמותות הוציאו עובדים לחל"ת ו-20% הפסיקו את פעולתן בימי המשבר. נכון, ואני רוצה להוסיף נתון נוסף. 39% מעריכים שהם לא ישרדו את המשבר הנוכחי ויצטרכו להיסגר, והנתון שצריך להלחיץ ולהפחיד ולהדאיג את כולנו, 85% מדווחים על פגיעה ביכולת שלהם לספק את השירותים החברתיים שעליהם הם אמונים. כלומר, עמותות רבות שעומדות בפני סגירה לצמיתות. נכון מאוד, וצריך לזכור מה זה בעצם אומר כשאנחנו מדברים על המגזר השלישי. עמותות שנותנות שירותים בתחומים של ילדים ונוער בסיכון, קשישים, אנשים בעלי מוגבלות, נפגעי ונפגעות תקיפה מינית או אלימות, מזון, מחלקות מזון ומסייעות לניצולי שואה, תמיכה למתמודדי נפש והלומי קרב, מסגרות לילדים בחינוך מיוחד, זכויות בעלי חיים, קידום סוגיות סביבתיות ועוד ועוד ועוד. זאת אומרת, זה נוגע בתחומי החיים של כולנו וזה נוגע לכולנו. אם העמותות יפסיקו פעילות או לא עלינו ייסגרו, כולנו נרגיש את המשבר, והאחריות תצטרך לחזור למדינה כדי לתת את השירותים האלה. כשאני אשמח אם תסבירי לנו, ליאור, מאיפה מגיעה הקריסה הכלכלית, האם זה גם התקצובים של הממשלה, האם זה גם מתורמים פרטיים, מה מכלול השיקולים של הקריסה הזו, מאיפה היא מגיעה? בוודאי. אז קודם כל, בדומה לכלל המשק, הפגיעה הזו לא באה בוואקום, כאשר צריך לזכור שהמגזר השלישי, העמותות והארגונים החברתיים, בעצם עובדים כשותפים של המדינה ביומיום. זאת אומרת, בתקופת השגרה, משבר הקורונה פגש את העמותות אחרי תקופה מאוד ארוכה שאין ממשלה, שאין תקציב, שתקציבי ממשלה או הוקפאו. עכשיו בתחילת 2020 עברנו לתקציב המשכי, תקציבים הוקפאו, תקציבים צומצמו, תקציבים הופסקו לחלוטין, הרבה מאוד עמותות לא יכלו להמשיך לפעול. על כך מגיע משבר הקורונה, הפעילות הבסיסית שהעמותה מפעילה אינה יכולה לתת אותה, זאת אומרת גם ההכנסות העצמיות שהעמותה מייצרת מפסיקות, ולצד כל זה מדובר על משבר כלכלי מתמשך שבעצם פוגע ומייצר אי ודאות בתקציבים של הקרנות הפילנטרופיות. כשיש עכשיו סוג של חזרה מדודה לשגרה, אתם רואים סוג של שינוי? כלומר, משרד הרווחה מתחיל לשחרר תקציבים, הוקמה ממשלה, לא הייתה ממשלה במשך תקופה ארוכה, נכון. יש איזה סוג של הנחת רווחה בימים האלה? אז אני רוצה קודם כל רק שנבין את הסקופ שעליו אנחנו מדברים. מדובר בכוח כלכלי חברתי אדיר במדינת ישראל. אנחנו מדברים על 14% מהשכירים במשק, שזה כחצי מיליון עובדים ועוד כחצי מיליון מתנדבים בשגרה. לשאלתך, עכשיו כשיש ממשלה, אנחנו דרשנו מההתחלה, מתחילת המשבר, בתחילת מרץ, להקמה של קרן מענקים לסיוע מיידי לכלל העמותות בישראל, על מנת שהם יוכלו לשמור על התשתיות הארגוניות שלהם ולהמשיך לפעול. בתמורה קיבלנו בתוכנית הכלכלית הצהרה ממשרד האוצר על קרן מענקים של 200 מיליון שקלים. נכון להיום, אנחנו כבר באמצע יוני, ה-200 מיליון כקרן מענקים עברו להיות 6 מסלולים מימוניים מפוצלים, כשמתוכם רק מסלול אחד פועל, ו-91 עמותות בלבד הצליחו לפנות ועדיין לא לקבל זכאות. אנחנו באמת, את יודעת, אני רוצה לתת קוריוז, חמי היה חובש קרבי, והוא אמר לנו שאחד הדברים הראשונים שלימדו אותם, זה לאו דווקא להתייחס לפצוע שצועק הכי חזק, אלא לפצוע שמדמם הכי הרבה. אם הממשלה לא תתעשת ותסייע לעמותות ולארגונים חברתיים מיידי, אני אומרת לכם, זאת תהיה בכייה לדורות. השירותים החברתיים וכל התשתית החברתית הנפלאה הזאת שבנינו בישראל במשך כל כך הרבה שנים תקרוס, ויעלה הרבה יותר לשקם אותה. כל כך חשוב, והתקופה הזו מביאה לכל כך הרבה משברים שצריכים להיפטר במהרה. ליאור פינקל, תודה רבה לך שהיית איתנו, תודה. תודה רבה לכם.
אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה ננסה לקפוץ ליוון, להבין מה חושבים אנשי העסקים שם, לקראת פתיחת הטיסות מישראל, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ובעוד זמן קצר אנחנו נהיה עם מסיבת העיתונאים שמכנס ראש הממשלה בנימין נתניהו במעונו, שם הוא מארח את מקבילו, ראש ממשלת יוון, ואנחנו רוצים לבדוק את ההשלכות של הביקור וגם את פתיחת השמיים והתנועת האזרחים למעשה בין יוון לישראל, ואנחנו אומרים שלום וערב טוב למורן שטרסלר מרודוס יוון. מורן, אוקיי, אנחנו מיד... מורן, אתה שומע אותי? אני שומע, כן. את שומעת אותי? כן, אנחנו שומעים אותך היטב. אני רוצה לשאול אותך אם שמחת לשמוע שהטיסות בין ישראל ליוון התחדשו ככל הנראה ב-1 באוגוסט. שמחתי ולא שמחתי. האמת שלא. קיוויתי שזה יהיה הרבה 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 יותר מוקדם. הראשון באוגוסט נשמע לי קצת החלטה די שרירותית כזאת ו... האמת שאני לא כל כך מוצא בה את ההיגיון. אנחנו נסביר לצופים שלנו שאתה למעשה בעל מסעדה ברודוס כבר כמה שנים. אתם חיים מתיירים, אתם חיים מתיירים. נכון, אנחנו בעצם רוב העסקים שפועלים באיים ביוון הם עסקים שבנויים על עונת הקיץ, שעונת הקיץ זה פחות או יותר, בוא נגיד, 5 חודשים. שאמורים, אנחנו אמורים בתקופה המאוד מאוד קצרה הזאת לעשות, באמת לעשות סכומים שמאפשרים לנו לפעול כל השנה. בעצם מה-31 באוקטובר, ראשון בנובמבר, משהו כזה, רוב העסקים שעובדים על תיירות חיים בעצם סוגרים עד תחילת אפריל. ולכן כל יום, או שלא לדבר על שבועות או חודשים, מאוד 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 קריטיים להכנסות שלנו. כשבעצם העונה החמה מבחינתכם, מורן, שם ברודוס, כבר התחילה. העונה החמה והקריטית של חודשי הקיץ. אנחנו כרגע בשיא העונה. ברודוס, יש לי את המסעדה 4 שנים. אפריל בפסח, זו תקופה מאוד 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 חזקה שהחמצנו אותה כבר. ובעצם אנחנו לא בתחילת השיא, אנחנו כבר ממש בשיא העונה, שכרגע למעשה, לפי מה שאני הבנתי, מהיום יש טיסות לאתונה, כן. ומהראשון לשביעי, רוב אירופה בעצם יכולות, יש טיסות ישירות לאיים. כשצריך לומר מורן, רודוס, בשל העובדה שמדובר באי, היה מוגן מקורונה יחסית לשאר העולם, כרגע מותר למדינות אחרות להיכנס אל האי הזה? כרגע אפשר להיכנס ממדינות אחרות דרך אתונה, ובאתונה, לפי מה שהבנתי, בשדה תעופה עושים כל מיני בדיקות, אבל כן, אפשר להגיע. מהראשון לשביעי בעצם יהיו טיסות ישירות מרוב המדינות באירופה, שבאמת לא ברור למה מישראל מהראשון באוגוסט דווקא. שגם אין הבטחה שמהראשון באוגוסט, ואם הכל יהיה בסדר, אז תראה. כן. שזה קצת מאוד מאוד מוזר. כן, כשכדאי לציין שבשנה שעברה למעלה ממיליון ישראלים טסו ליוון, ואני מניחה שאתם מרגישים את זה בימים כתיקונם. מורן שטרסלר, מרודוס, נאחל לכם שתחזרו במהרה לשגרה. תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. תודה, ביי ביי. ואנחנו רוצים לעבור עכשיו בשידור חי למסיבת העיתונאים שמכנס ראש הממשלה בנימין נתניהו במעונו, שם הוא מארח את ראש ממשלת יוון. בואו נעבור לשם. Really would like to see Israelis coming to Greece, Greeks coming to Israel, and I'm glad that you and your family and your delegation came to visit us. It's wonderful to see you again. Great friendship. Thank you, Prime Minister. Thank you, and Sarah, for the wonderful hospitality. Thank you for having us over at your residence. We had a very full, but I think extremely productive day. And it is my
deep belief that this trip is an opportunity to further strengthen our relationship. Over and above the three pipelines that you mentioned, I can think of quite a few more. Cooperation on defense, on innovation, on direct investments by Israeli companies into Greece. So I think this G2G meeting, which took place under rather extraordinary circumstances, but we're happy that we were able to make it to Israel, my first foreign trip since phase one of the coronavirus, and very, very happy to use it as a springboard to further strengthen our relationship. And again, thank you very much for the wonderful hospitality. You truly made us feel at home. Thank you, and we're following with great interest your economic reforms. I can tell you from personal experience, they work. Well, they were working in Greece clearly before the coronavirus. We jumped nine places in one of the main כן, אומר למעשה ראש ממשלת יוון, אנחנו שמחים להיות כאן, מודים לך על האירוח הזה. כאמור, אנחנו יכולים לשתף פעולה בלא מעט אגפים, גם בהגנה, גם בחדשנות, גם בהשקעות. נשתמש בזה למעשה כמקפצה לחזק את מערכת היחסים של ישראל עם יוון, ואומר לו ראש הממשלה נתניהו, אנחנו מסתכלים גם על הרפורמות הכלכליות שאתם ערכתם, ואנחנו יכולים להשתמש בדבר הזה. Hopefully, towards the tail end of the summer, we'll see quite a few Israeli tourists come to Greece. We hope so, and thank you. Thank you very much. Let's have dinner. כן, הוסיף ראש הממשלה של יוון, אנחנו מקווים לראות תיירים ישראלים מגיעים אלינו כבר בקרוב, כבר באוגוסט הקרוב. מכאן יש לציין, הם ממשיכים לארוחת ערב. המשלחת היוונית תתארח כאן במשך כיומיים, וזאת למעשה אחת הנסיעות הראשונות של ראש ממשלת יוון מחוץ ליוון. הוא גם ציין את זה בנאומו, שמדובר בנסיבות לא רגילות, ובכל זאת הם עשו את הביקור הזה כאן לישראל, לחזק את מערכת היחסים. אפשר להניח שהם מדברים שם גם על תוכנית החלת הריבונות, והניסיון של ישראל לקבל את האישור הזה של ממשלת יוון. וזהו, אנחנו סיימנו, הגענו לסוף המהדורה. תודה רבה לכם שצפיתם. אנחנו נהיה כאן גם מחר ב5:55, מיד אחרינו ינון מגל והפטריוטים ב9:00 בדיוק, וב10:00 בועז גולן והאולפן הפתוח. שתהיה לכם המשך צפייה מהנה, ולהתראות.